בוקר, קורונה. אני לא אגיד בוקר טוב. קורונה, אנחנו בבית, יש דברים מדהימים שקורים בבית, יש פרויקטים, יש שקט, יש גם לחץ, אנשים מתחילים לריב, יש רגעים מאוד כאילו תקועים בבית, אבל אנחנו ביחד, אנחנו בבית, אנחנו ביחד, ועדיין יש לנו מה ללמוד מהקורונה. נתחילה לשמוע מידע שאני מאוד אוהבת לגבי זה שכדור הארץ הפסיקה אותנו סוף סוף, לא הקשבנו, לא שמענו, ועכשיו אין טיסות כמעט, אין שייטים שמזהים את הים, אין את כל המכוניות, אין את כל המפעלים שמכינים מוצרים שאנחנו לא צריכים, ששמים אותם בעטיפה שאי אפשר למחזר, שמטיסים אותם מצד השני של העולם כי מצאתי את זה בזול באינטרנט. אין את כל ה... עוד ועוד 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 ורכישה ועוד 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 וקנייה ועוד טיול ועוד. ואנחנו סוג של סרטן, חבר'ה. סרטן אוכל ואורג בסוף את, את מי שמחזיק אותו, וגם אנחנו אורגים את כדור הארץ שמערך אותנו. אז יש על מה לחשוב, על איך אנחנו יוצאים מהצריכה האינסופית הזאת, הכרוני, לא, חוסר מסופק, שתמיד צריך עוד, עוד טיול לחול ועוד הדבר החדש כדי להרגיש חדש וטוב ומספיק. וכולנו, כולנו, כולנו חלק מהסיפור הזה. אז קורונה בא להגיד לנו, לעצור. לעצור, בוא נסתכל, בוא נתבונן בהתנהגות שלנו, בוא נתבונן בלייפסטייל. בוא נתבונן, תראו מה מצאתי. אפשר לעצור שנייה. אני יודעת זה קשה, אבל לעצור ולהגיד, וואו, נוצה. נוצה ברוח. אוויר צד יותר צח, אומרים שעכשיו סאטלייטס, הלוויינים, יכולים לתפוס חתיכות שמיים ש-20-30 שנה רק היה זיהום אוויר ולא יכלו לראות כלום, ופתאום רואים את ההבדל, רואים שהשמיים יותר בהירים, הים יותר בהיר. אנחנו נותנים לכדור הארץ זמן קצת לתקן את הנזק שאנחנו עושים. אז עם זה אני עכשיו מתבוננת. עוד דבר ששמתי לב, אנחנו כמעט שבועיים, אנחנו כבר בבית. עוד דבר שמתי לב, אני מאוד שיפוטית לכל האנשים סביבי, כולל אני. מאוד, למה אתה לא לומד יותר? למה את בטאטה ואת לא קמה? למה אתה לא עושה ספורט? למה את לא מנצלת את הזמן יותר? למה אתה לפלאפון כל כך הרבה שעות? אני מאוד ביקורתית. וזה מראה בשבילי לראות, אוקיי, האם ככה אני סביב, אם ככה אני מסתובבת בעולם, עם הצורך הזה להשתלט, לשנות, לאתגר, לנתב את כולם סביבי, להשתלט. אז בוא ניקח את קורונה טיים כזמן להתבונן. באמת, מה, איזה לייפסטייל יש לנו, איזה אורח חיים, מה באמת חשוב לנו? מה הדברים באמת שאנחנו משקיעים ככה בזמן בהם. יש אפליקציה ששמתי על הפלאפון שאפשר לראות כמה שעות אני ביום בפלאפון, ובואי נגיד שהגעתי לשעה וחצי, הייתי ממש ממש גאה בעצמי, אבל היו ימים שהייתי גם 3-4 שעות ביום בטלפון. אז יש מה להתבונן, יש מה לגדול, יש איפה ללמוד ולהתפתח מכל הזמן הזה ממש. אז נתן לכם נוצה ובואו נעשה קצת יוגה. בואו נעמוד בראש המזרון, ידיים בלב, וכך באמת בהזדמנות הזאת לתת לקורונה טיים להיות זמן שלנו להתפתח, זמן להיות בשקט ולהתבונן, לראות מה קורה סביבנו, מי אנחנו באמת. בואו ניתן את הזמן הזה, בואו ניתן לתקופה לעשות את העבודה שיכולה לעשות. נכניסה אוויר, ידיים למעלה, ידיים נפגשות וישר נרד כמו גשם למטה. אני הולך חצי דרך, מישהו מושך את הראש שלי קדימה, מושכים את הזנב שלי אחורה, ואני יורדת עד הרצפה, מחבק את הרגליים, מכניסה אוויר, עולה עד למעלה, יורד למטה כמו גשם. עולה חצי דרך,
יורדת. ידיים על המזרון, רגל שמאל אחורה. אנחנו עושים לונג', הרגל הקדמי, הברך לא עובר את העקב, אני אוכל לעשות על הרגל קדימה ואחורה טיפ טיפה, אבל הברך לא עובר את העקב. לנשום. אני מאשרת את רגל הקדמי, מנסה להוריד את הראש טיפ טיפה, אם אני אוכל, אני אוכל גם להוריד, להרים את האצבעות הקדימיות. The front toes. אני אוכל להרים את האצבעות, להוריד את הראש, מתיחה נהדרת. אני מורידה את הברך השמאל, עושה אותו דבר שעשינו מקודם, אבל עם ברך על כדור הארץ. אם בא לי קצת יותר לאתגר את עצמי, אני יכולה גם להתרומם. הגוף רועד, זה בסדר, זה נהדר. אני יכולה ככה. אם בא לי יותר תמיכה, אני שמה ידיים ועושה את אותו דבר עם הידיים. עכשיו אני אשר את הרגל הקדמי, מרימה את האצבעות מהמזרון אם אני יכולה, ומורידה את הראש לכיוון הברך. לשקוע, לשקוע אחורה. נהדר. אני לקחת ידיים, שמה אותם על המזרון, מרימה את עצמי חזרה, ומביאה את רגל שמאל קדימה. אותו דבר, עכשיו נושמת, עולה עד למעלה, יורדת למטה כמו גשם, ידיים כאן, רגל ימין אחורה, רגל ימין אחורה, אני עושה לונג', מתיחה נהדרת, לנשום, ליהנות מהמתיחה. אני יכולה ללכת קדימה אחורה על הרגל טיפ טיפה, הברך לא עובר את העקב. אוף, נהדר. ניישר את הרגל הקדמי, אם אני יכולה אני אוכל להרים את האצבעות מהמזרן טיפ טיפה, אני אוכל להוריד את הראש לכיוון הברך וננשום. אני מורידה את הברך ימין למזרון, עושה אותו דבר, זזה טיפ טיפה, נותנת לגוף את הגמישות, הגוף מחכה הגמישות, הגוף רוצה את הגמישות, הגוף גם רוצה לחיות ללא כאב. לאט לאט עם היוגה אני משלבת את העבודה בגוף ובנפש, משחררת כל מה שאני לא צריכה, כל מה שכבר לא יעיל, ומרשה לעצמי, מאפשרת לעצמי לחיות ללא כאב רגשי או פיזי. וניקח את הרגל השמאל, השמאל, נאשר אותו, מרימה את האצבעות אם אני יכולה ומורידה את הראש. נהדר. ידיים על המזרון, מאשר את הרגל האחורי ומביאה את רגל ימין קדימה, מחבקת את הרגליים. אופה, אם אני מרגישה שאני הולכת ליפול, נשים לב שאני לא ייפול. יפה, להתרומם חצי דרך. מישהו מושך את הראש שלי קדימה, מושכים את הראש שלי אחורה, את הראש שלי קדימה, מושכים את הזנב שלי אחורה, ואני כאן, אני יכולה להכניס אוויר, להתרומם כמה סנטים, להוציא אוויר לרדת. נכניס אוויר ללעוד כמה סנטים, להוציא אוויר לרדת. נכניס אוויר ללעוד כמה סנטים, להוציא אוויר לרדת עד למטה. Forward fold, לתת לעצמי להיות הפוכה, זה נהדר. לנשום. לנשום. נהדר. נהדר. עכשיו אני לוקחת ידיים, שמה על המזרון, ומביאה את שני הרגליים שלי אחורה, אנחנו בפלנק. בפלנק אני מחזיקה את עצמי, אני רוצה להיות מקו ישר מהראש עד העקבים. אני מחזיקה את עצמי בקו ישר. נהדר. עכשיו אנחנו רוצים לרדת למזרון, לא לתת למרפקים ללכת לצד, המרפקים נשארים צמודים לגוף ואני יורדת. מתי שאני נופלת? אני נופלת, זה בסדר גמור. אני שמה ידיים על הרצפה, שמה את הראש שלי על הידיים ועושה וישרים עם העקבים. אנחנו הולכים לתת לה, אנחנו רוצים לתת לאגן להשתחרר.
ולנשום. כל אחד קשוב לגוף שלו. מה שנעים לי אני עושה, מה שלא נעים לי אני לא עושה. אני עושה, אני אומרת, וואו, זה מאתגר, יופי, נעים לי, אני עושה, לא בא לי אתגר, אני הולכת לנוח. אני מקשובה לגוף שלי, ואני עושה אך ורק מה שמדויק לי, כל אחת עם הפציעה שלו, עם הפציעה שלה, עם ההיסטוריה הגופני, הבריאותי ונפשי שלה, כל אחת קשובה לעצמה. שמה ידיים חזרה למזרון, ומרימה את עצמי חזרה לפלנק. עכשיו אנחנו בפלנק, אני הולכת להרים את עצמי על האצבעות, על האצבעות של הרגליים ואחורה. לנשום, לנשום, ליהנות מדאונוורד דוג. אני על האצבעות של הרגליים ואני חוזרת לפלנק. חזקה, אני חזקה, אני יכולה. זה המנטרה, אני יכולה. יפה, על האצבעות וחזרה אחורה. נהדר, על האצבעות, חזרה קדימה. יאללה, אפשר. פעם אחרונה, על האצבעות ואחורה. נהדר. עכשיו ניקח רגל ימין, נביא אותו מאחורינו, סיבובים עם הקרסול. סיבובים, סיבובים, סיבובים עם הקרסול, צד אחד, צד שני. אני מביאה את הברך ימין למרפק ימין. להחזיק. 5, 4, 3, 2, 1. אחורה. 5, 4, 3, 2, 1. לאמצע, לכיוון האף. 5, 4, 3, 2, 1. נהדר. אחורה. 5, 4, 3, 2, 1, למרפק שמאל. 5, 4, 3, 2, 1, אחורה. 5, 4, 3, 2, 1. נרד להפסקה, האצבעות הגדולות של הרגליים נוגעות אחד בשני, ברכיים ברוחב המזרון, ושמה ידיים קדימה, ומישהו מושך אותי, מושך אותי, מושך אותי אחורה. נהדר, עד שאני מגיע למזרן. אם הראש שלי מגיע למזרן, נהדר, אני אשים את הראש שלי על המזרון. אם הראש שלי לא מגיע למזרון, אני לוקחת את הידיים ועושה מרחב מהמזרון שמביא את הראש שלי לידיים. לנשום. ולנשום, עכשיו אני חוזרת לאיפה שהיינו, אני רוצה להתרומם. אני חוזרת לפלנק וישר טוסיק למעלה, ועכשיו אני בדאונוורד דוג. עכשיו ניקח רגל שמאל, נשים אותו מאחורינו, אני עושה סיבובים עם הקרסול כיוון אחד, קליקים זה נהדר, סיבובים כיוון השני. מחזקת את הידיים שלי, אני יכולה לעשות עוד מרווח בין הידיים שלי יותר יציבה, ומביאה את הרגל שמאל, ברך שמאל, מביאה את זה למרפק שמאל. להחזיק. 5, 4, 3, 2, 1. אחורה. 5, 4, 3, 2, 1. לכיוון האף. 5, 4, 3, 2, 1. אחורה. 5, 4, 3, 2, 1. למרפק ימין. 5, 4, 3, 2, 1. כמעט סיימנו. אחורה. 5, 4, 3, 2, 1. יפה, אצבעות הגדולות נוגעות אחד בשני, הברכיים שלי רוחב המזרון. אני מביאה את הידיים שלי קדימה, ומישהו מושך אותי אחורה, מושכים אותי אחורה, מושכים אותי אחורה, עד שאני מגיעה למזרן. או שוב, אם אני לא מגיעה למזרן, אני עושה עם הידיים ככה, ומביאה את הכדור הארץ אליי, מרימה את עצמי קצת יותר. לנשום.
לאט לאט נתרומם, בואו נבוא לשבת על המזרן. אנחנו יושבים, רוצים ללמוד לשבת ברוגע. ברוגע, לשבת. אוי, הצוואר, בואו ניתן קצת תשומת לב לצוואר. כיוון אחד, כיוון שני. נהדר. ניקח את יד שמאל, נביא אותה על ברך ימין, יד ימין שוחה אחורה, ועם היד שעל הברך אני עושה טוויסט לאחורה. להקשיב לגוף, לא לחיב לעצמי. טוויסט. נהדר. יד ימין בא על ברך שמאל, יד שמאל שוחה אחורה, ואנחנו עושים טוויסט. נהדר, בוא נפתח את הרגליים, כל אחד קשוב לעצמו, כמה שהוא יכול, כמה שהוא לא יכול, מה נוח לו, מה לא נוח לו, נפתח את הרגליים, ואני רוצה לעשות פוינט פלקס, פוינט פלקס. נהדר. אני רוצה להזכיר לעצמי לשבת ישר, לשבת זקוף, אם קשה לי אני שמה ידיים ותומכת בעצמי. נהדר. בוא נביא את הידיים קדימה, ובלי לחיב לעצמי, אני פשוט עם הרגליים בפלקס, מביאה קדימה, לאט לאט, לאט לאט ברוגע, מקשיבה לגוף שלי שאמור להיות לי נעים, אני מרגישה את זה ברגליים, מרגישה את זה בטוסיק, בגב התחתון. אם אני רוצה לשים ידיים קצת יותר קדימה, אני גם ארגיש את המתיחה בכתפיים. אני קשובה לגוף שלי, לא חשוב כמה אני יורדת, אני יורדת, אני יכולה גם להיות פה ולעשות את התרגיל בצורה נהדרת. כל אחת קשובה לגוף שלה ולגמישות שלה ומה שנכון לה, או לא. יפה, אני לוקחת יד ימין, שם אותו על ברך שמאל, ויד שמאל מנסה להביא אותו ליד, לרגל הימין, לכיוון הזה. לא חשוב אם אני יכולה להחזיק, להגיע לרגל או לא, אני מגיעה לכיוון ואני עושה באונס מאוד קליל, מאוד נעים, לא אינטנסיבי. זה לא אירוביקה שבו אני הורג את עצמי, אני קשובה לגוף שלי, אני מזמינה אותו גוף להשתנות ולהיות גמיש, אני לא מכריחה אותו. נהדר. צד שני, לוקחת יד שמאל, שם אותו על ברך ימין, יד ימין בא לצד. להקשיב לגוף. כמה שאני מגיעה זה נהדר, זה מספיק, זה מושלם. נהדר, נסגור את הרגליים. אותו דבר, אנחנו עכשיו ללטף את הרגליים. הרגליים בפלקס, לא בפוינט, בפלקס. זאת אומרת שהאצבעות ל... לקראת התקרה או השמיים וללטף. יפה מאוד, אנחנו נשב מזרחי. נשב בצורה מזרחית, אני רוצה להזמין את החלק התחתון של הגוף לא לזוז. החלק התחתון הוא ביטון, הוא לא זז, אני מזיזה רק את החלק העליון, עושים התחנת קפה. כמו של פעם? בדיוק. לשחרר, אנחנו רוצים לעזור לאזור האגן, לכתפיים, לשחרר. יפה, לשנות כיוון. בוא ניקח את הזמן הזה באמת להתבונן. איך אני מתנהלת מול אנשי משפחה שלי? איפה אני מביאה רוגע ואהבה ושיתוף פעולה לבית? ואיפה אני... מביאה את ההפך, איפה אני מביאה ביקורת ורצון להשתלט והרגשות אשמה, איפה אני משימה אחרים. בוא ניקח את הזמן הזה לראות איך אני באמת, איך אני מתנהגת, איך אני מתנהלת בעולם, כמה אני מבזבזת. חד פעמי זה דוגמה מחרידה.
אפשר למצוא פתרונות, גם אם אני שומרת כשרות, אני יכולה למצוא פתרונות בלי להשתמש בחד פעמי. אנחנו לא רוצים יותר להיות סרטן לכדור הארץ שלנו, אנחנו רוצים למצוא את הדרך לחיות בשיתוף פעולה עם כדור הארץ, בלי להזיק לה עם הנוחיות שלי. מה שנוח ומתאים לי אני עושה, ואני הורסת את כדור הארץ. אז בואו ננסה להתחסתכל על גובה הצריכה שלנו, כמה אני קונה ומעיפה וקונה ומעיפה, כמה אני משתמשת, כמה אני מזמינה, כמה אני עושה זיהום לעולם הזה. יש לנו מה ללמוד מתוך כל הסיפור הזה, ועדיף שנלמד אותו. אז זהו. תודה שהייתם שוב איתי. אנחנו עוברים את הקורונה לבד וביחד. לבד ביחד. ביחד לבד. ביחד לבד. אז שכולנו נגדל ונתפתח מכל הסיפור הזה. מגפה עולמית באה ללמד משהו. אז בואו נראה מה אפשר ללמוד. מביאה ידיים ללב. עולה עין השלישית. תודה שהצטרפתם היום. האור שבי רואה את האור שבכם. הגרסה הכי גבוהה שלי מזהה את הגרסה הכי גבוהה שבכם. וביחד נגיד, נמסתם.